מכובדיי, בבוקר 7 באוקטובר, שמחת תורה, יצא טל קרן מביתו שבמושב נתיב העשרה עם שניים מחבריו, אור תעשה ונדב טייב, לחוף הים בזיקים. בשעה שאביו אלון נלחם עם חבריו מכיתת הכוננות על הגנת המושב נתיב העשרה, חייהם הקצרים של טל ושל חבריו נגדעו על חוף הים בזיקים מכדורי המרצחים הארורים. טוב ליבו של טל, האהבה שהרעיף על הסובבים אותו, חיוכו הצנוע, היו סימני ההיכר של הנער המקסים הזה, שתמיד הצחיק את חבריו הרבים ותמיד מצא את הדרך להאיר כל חדר אליו נכנס. חלומו הגדול של טל היה להתגייס לקרבי. הוא חלם על תפקיד משמעותי בצבא, הייתה לו תחושת שליחות עמוקה, ועל רקע סיפור חייו התרגשתי לשמוע על יוזמת משפחתו, שמתגייסת בימים אלו להקמת מכינה קדם צבאית על שמו, במקום שסמוך למקום בו נגדעו באכזריות חייו של טל וחיי חבריו. מכינה קדם צבאית בנתיב העשרה, שתנחיל את כל מה שהיה יקר לליבו, ובאמת את האתוס של דור מופלא שקם לעם ישראל. אני רואה את שיקום יישובי הנגב המערבי כאתגר לאומי ראשון במעלה, ובהקשר הזה, שובם של התושבים לנתיב העשרה, יישוב שמיכל ואני פקדנו שוב ושוב, תוך פיתוח היישוב, והחייאתו באמצעות הקבוצה הצעירה הזאת של מכינה קדם צבאית, זה לא רק הנצחה, זה גם מודל לתקומה. מודל המסמל את התקווה שלנו כעם וכחברה. אז תודה לכל העוסקים במלאכה, במיוחד למשפחת קרן האהובה והיקרה, שאני מחבק ומנחם ומחזק. יהי זכרם של טל קרן, של חבריו אור ונדב, של כל הנרצחות והנרצחים והנופלים במערכה הכבדה, ברוך ונצור בלב עמנו לעד. יחד איתכם, אני זועק ומייחל לחזרתם המיידית של אחיותינו ואחינו החטופים, כחלק מהברית העליונה ביותר בין המדינה לאזרחיה. יחד איתכם אני מתפלל לרפואת הפצועים בגוף ובנפש, להצלחתם ושלומם של חיילי צה"ל בכל אתר ואתר, ולשובם של הקהילות העקורות לנוף מולדתם. חזקו ואמצו.